كنا في الأسبوع الماضي قد تحدثنا مع البروفيسور شلومو زاند أحد الباحثين المعروفين والمحاضر في التاريخ بجامعة تل أبيب عن مؤلفه الأخير متى وكيف استنبط الشعب اليهودي، واليوم نستمر الحديث معه. ערב טוב פרופסור זנד. ערב טוב לך. מה שלומך היום? תודה, תודה. התאוששתי. תראה, שבוע שעבר דיברנו על העם היהודי, אם הוגלה או לא הוגלה, והיום אני רוצה להגיד, אם אנחנו, ואתה לפי הטענה שלך והמקורות שאתה מסתמך עליהם, העם היהודי שלא הוגלה, נשאר בארץ, ממנו באו הפלסטינים וכל העמים שחיים כאן בארץ ישראל. מעורבבים עם כובשים. אז תסביר לנו היום, ואני מבקש שתסביר לי, אז איך באו האשכנזים מרוסיה והתימנים וצפון אפריקה, וחזרו לבית הלאומי. אז קודם כל, אתה יודע, אני מנסה להגיד שלא חזרו. אני משתמש במושגים ציוניים. כן, אבל לא חזרו. כן. תראה, אני אמרתי בשבוע שעבר, שלא יצאו מכאן יהודים, זאת אומרת, יצאו מספר מסוים, אבל קטן מאוד. בסדר. מה שיצא מפה, מארץ יהודה, שאחר כך הפכה לפלסטינה, יצאה אמונה באל אחד, שהתפשטה וגייסה אנשים. בסדר. בהתחלה בבבל, אחר כך סביב הים התיכון, יותר מאוחר, וזה אחד הדברים שלא לומדים פה, כי בבתי ספר, למשל, כמה אנשים יודעים שבדרום חצי האי ערב, הייתה במאה החמישית לספירה ממלכה יהודית. כל מי שלמד היסטוריה אסלאמית יודע. יודע, אבל מי שלמד היסטוריה יהודית לא יודע. למה? למה? כולנו יודעים, גם אלה שרואים אותנו יודעים קצת את התשובה. אבל אותם ציונים באוניברסיטה שהם יהודים, שלומדים היסטוריה של האסלאם, כן יודעים. הם יודעים. יודעים, אבל אתה יודע, הם לא נוח. שזה מי זה? שזה מלך שחי... המלכים, תראה. שהתגייר. ממלכת חימיה הייתה ממלכה יהודית שהתקיימה לפחות אותו זמן כמו ממלכת החשמונאים, ואף אחד לא לומד עליה בבתי ספר. קראו לזה ממלכת חימיה, במאה החמישית לפני הספירה. היא התייעדה לפני שהגיע האסלאם, לפני שהיה האסלאם, אתה יודע, האסלאם זה יותר מאוחר. ממלכה חזקה מאוד, יש לנו אינפורמציה, בעיקר ממיסיונרים נוצרים על הממלכה הזו, שהייתה קשה מאוד דרך אגב, והיו מלכים חשובים כמו המלך דוניואס שהיה מלך האחרון. עכשיו, אני אומר בספר שמממלכת חימיה, בערבית אומרים דונואס. דונואס. אלה שלומדים על האסלאם יודעים, אלה שלומדים על הציונות לא יודעים. הממלכה הזו השאירה קהילה יהודית בחימיה, שדרך אגב היום בתימן אומרים שהם חלק מאיתנו, היהודים התימנים הם חלק מאיתנו, הם נראים כמונו, אבל כאן חושבים שהשערות היפות של התימנים המסולסלות באו מהבריזה של ים סוף. אני חייב להגיד שזה לא בושה, שא' היהודים שהגיעו מתימן שייכים באמת לממלכה החימיירית, בדיוק כמו שיש סיכוי גדול מאוד שאני שבא ממזרח אירופה, אני צאצא עם הרבה ערבובים של כוזרים וסלאבים, כי כמו שהייתה ממלכה יהודית בדרום חצי האי ערב, כך הייתה גם ממלכה יהודית בין הים הכספי והים השחור, במאה השמינית לפני הספירה, התייעדה ממלכה. שקראו לה ממלכת קזריה, נכתבו על זה ספרים ועוד כותבים בשפה האנגלית הרבה ספרים. פה שאתה יוצא לרחוב ואתה שואל, היה ממלכה, דרך אגב, ממלכה הרבה יותר גדולה מחימיה, הרבה יותר גדולה ממלכת יהודה, התקיימה הרבה יותר זמן ממלכת החשמונאים, ולאט לאט, זאת אומרת, ידעו על זה, אתה יודע, בשנות ה-50 עוד למדו על זה בבתי ספר, בשנות ה-60 פחות, בשנות ה-70 בכלל לא, הוא נמחקו הכוזרים. אז מה אתה אומר? אתה אומר, בא העם, התגייר ונכחד. רגע, אז אני אומר לא. אני חושב שממלכת קזריה. דרך אגב, אני שכחתי, קפצתי, אני עשיתי עוול כאן, ליהודים שהגיעו מצפון אפריקה. עשיתי עוול כאן. חכה, אנחנו לא קפצנו. אבל זה היה קודם, לפני ממלכת הכוזרים. לפני שהכובש המוסלמי מגיע לצפון אפריקה, יש שם ממלכה יהודית של ברברים. הברברים קיבלו את היהדות לפני שהגיע האסלאם.
והייתה גם מלכה מפורסמת, דאיה אל-קאינה, שלחמה באומץ לב במאה השביעית לספירה, סוף המאה השביעית לספירה, נגד האסלאם, הביסו אותה והילדים שלה התאסלמו. פרופסור זן, כשאת אומר קיבלו את היהדות, כן. בואו, זו ההגדרה מאוד חשובה. יהדות במובן האל יהובה המונותאיסטי, לא כל התורה, כל הזה. לא, התורה, יש להם כתבים של תורה, אתה יודע ספרים של התורה נפוצו, כל מי שמוסלמי יודע שבקוראן יש הדהוד, הדהוד של החלקים מהתנ"ך. הספרים של התנ"ך נפוצו, אתה רוצה להגיד, לא היה תלמוד. שלא תגיד את זה בפני מוסלמי, כי אצלו הספר הוא ספר קדוש שהיה כל הזמן בשמיים. כן, היה אולי בשמיים, היהודים גם חושבים שהאלוהים הכתיב את אבל שהם פותחים ורואים על שלמה, דוד, מוזכרים בתנ"ך, יונה הנביא, מוזכר בתנ"ך, הם צריכים להבין שיש, בקוראן סליחה, אז הם רואים שיש משהו לפני. יכול להיות שמסרו לשמיים ומשמיים זה ירד, לא נכנס לוויכוח. אבל מה שאני רוצה להגיד, היו ספרי תורה שהתפשטו, שים לב, שהפכו להיות חסידים של אל אחד. אתה רצית להגיד לי שעוד לא היה ממש תלמוד. כלומר, זה חשוב. כלומר, היהדות הזו היא יהדות עם וריאציות שונות. אין יהדות אחת. כמו שדרך אגב אין נצרות אחת. כי שמה שאתה עכשיו, מה שאתה אומר לי, תראה, העם שישב בארץ ישראל, ארץ יהודה. ארץ יהודה, זה מה שאמרת נכון, ואני מצטט אותך, הם הפלסטינים היום. עכשיו היהודים, חלק מהאנשים האלה שהיו שם, העם הזה, חלקם נסע כמו כל עם אחר למסחר, אבל חוץ מאלה שנסחו למסחר וזה, היו כאלה קהילות גדולות שהתגיירו. המספרים. הכוזרים, בתימן. החניארים והברברים. הברברים ואולי גם במצרים. אני אומר לך שהיהדות התפשטה, אנחנו רואים בנייה של קהילות יהודיות גדולות, מעבר, אי אפשר להסביר את זה על בסיס דמוגרפי של הולדה. מספר הגדול של יהודים לא יכול היה לבוא מזה שמולידים יהודים. עכשיו, ברגע שכל אלה, בנקודה מסוימת בזמן, יוצרים קשר, לא חשוב, בעשן, ביונים, ואומרים, אנחנו כולנו אחים, ואנחנו מאמינים בספר הזה. בעצם נוצר המיתוס, ההיסטוריה של עם, או שמי שחושב שהוא עם. למה חשוב לך לבוא ולטעון מה שההיסטוריונים לא אוהבים, האמת שלי היא האמת. אני רוצה להגיד לך שהמילה עם, יש לה כל מיני מובנים. טוב. אתה יודע שבימי הביניים למשל, רוב ההיסטוריונים, הקרוניקאים, דיברו על עם נוצרי. עכשיו, רוז'ה היום לא יבוא ויגיד שיש עם נוצרי, אבל תדע לך שכל הזמן דיברו על עם נוצרי. כלומר, עם לא היה מושג שאתה משתמש בו היום ואומר, יש עם צרפתי, יש עם איטלקי. אז דיברו על עם נוצרי. העם יהודי או עם ישראל היה מושג של קהילת דת לפי דעתי. האפיפיור לא מזמן אמר אירופה נוצרית. אירופה נוצרית. נעזוב את זה רגע בצד, אבל אף אחד לא יגיד שיש עם נוצרי. המודרניות יצרה ממש עמים ולאומים. לפני זה, תדע לך, שבכל עמק, אחרי כל הר דיברו שפה קצת שונה. תחשוב רגע, על קבוצה אנושית שאין בית ספר עממי, שאין עיתונות, אין טלוויזיה, אין רדיו, ואתה קורא לזה קבוצה של עם אחד. תדע לך שעיקרים בגליל דיברו בדיאלקט עברי אחר מאשר עיקרים ליד ירושלים. תדע לך שערבים פה, לפני 200 שנה, בצפון, הגליל, דיברו ערבית שדומה יותר ללבנון מאשר אלה שביפו. עכשיו, אני רוצה להכניס כאן מקל בגלגל שלך. איך אתה מסביר שהשומרונים מתעקשים לקרוא לעצמם בני ישראל, שהם חלק מעם ישראל או בני ישראל, והיהודים אומרים לא, הם מאמינים. אתה יודע, קודם כל אני נותן להם להתעסק בבעיות שלהם, אבל אני רוצה להגיד... לא, כי אני רוצה את ההסבר, אם הם באמת חלק מאותם העמים שאתה מדבר עליהם. אני חושב שהשומרונים זה אחד התופעות המעניינות שמסבירות דווקא ומאששות את התזה שלי. בבקשה. תראה, שחזרו הגולים מבבל, אלה שהתחילו לכתוב את היצירה הגדולה הזו שנקראת תנ"ך, וזה חשוב. הגולים שחזרו
במאה החמישי, כן. השישית חזרו, כן. הם מצאו פה קבוצה כבר שמאמינה באל אחד, וזה השומרונים. המאבק בין יהודים לשומרונים היה חזק מאוד. אוקיי. עכשיו, השומרונים אמרו שבני ישראל, ממלכת ישראל, שהאשורים עיגלו אותם. אני חושב שחלקם באמת היו שייכים לזה, אבל היהודים בירושלים לא אהבו. טוב. זה, אתה עכשיו יודע אני מה? אשאל את השאלה תחשוב הבאה. על תחרות. תראה, תחרות. אני רוצה להתקדם, ולכן יש לי כן. כמה שאלות. השומרונים עכשיו חלק... הרומאים, שהם כל כך החשיבו את האלים שלהם ואת הטקסים שלהם, איך סבלו שפתאום דת כאן מתחזקת ומתחילה לאיים עליהם? לא סבלו. אז מה הם עשו? נלחמו קשה מאוד. הם פחדו מהיהדות. אז הגלו אותם. לא. הם פחדו לא מהיהדות פה. הם פחדו מהיהדות ברומא. בעבודה של חסידי היהדות ברומא. על מה אתה מסתמך כשאתה אומר את זה? אני בספר שלי מביא בלי סוף סופרים. כן. מיובנליס ועד טקיטוס, שמדברים כל הזמן, ושונאים את היהודים לא בגלל שהם יהודים, שונאים את היהודים שעושים פרופגנדה לאמונה שלהם. של האל האחד הזה. של האל האחד. עכשיו, אתה יודע, הרומאים בדת היו סובלנים מאוד. כן. לך יש את שלך, לי את שלי, בוא נצרף את זה, נעבוד ביחד. כן. פתאום בא מישהו ואומר, לא, אלים אחרים אין, רק אחד ישנו. הם התחילו לפחד, ואני מביא בלי סוף עדויות של כמעט כל האלה שכתבו ברומי. אתה גם נותן הסבר למה עכשיו שונאים יהודים. לא בגלל ההשתייכות הגזעית שלהם, אלא בגלל האמונה הדתית. אז בגלל אמונה דתית, הפגנים מפחדים. וקודם כל יש גם מרידות נגד הפגניזם. המרד של, לפי דעתי, המרד החשמונאים, מרד הגדול, מרד הבר כוכבא, זה מרידות דתיות, לא לאומיות. יש גם מרד של הקהילות היהודיות במאה השנייה. אז כל מה שאנחנו יצרנו כאן זה מיתוסים. מיתוסים לאומיים. אני רוצה להגיד לך, זה, דרך אגב, אני רוצה שהצופים... לא, כאן תגיד את זה. עכשיו, למה מיתוס הוא חשוב לכל עם? אבל לפני זה אני רוצה להגיד, מה שעשיתי ליהודים, עשו היסטוריונים צרפתים לצרפתים. אתה יודע, פעם כל צרפתי קטן, לפני 50-60 שנה, ידע שהוא צאצא של הגלים הקדומים. כמו שיש פלסטינים חושבים שהם צאצאי הכנענים, ישיר של הכנענים לפני היהודים. כל זה מיתוסים, כדי לבנות את הלאומים המודרניים. אגב, אני חושב צאצאים של הפרנקים, לא? היה ויכוח האם גלים או פרנקים. פרנקים, אתה יודע, חלק אמר גלים, חלק אמר פרנקים, אבל הגלים היו קודם. אז כל צרפתי קטן פתח ספר היסטוריה וקרא אבותינו הגלים. והיוונים לא חושבים שהם הבנים של אותם יוונים חכמים? כן, רק מה? באו היסטוריונים ואמרו, סליחה, אתם יודעים, בולגרים, אלבנים, סלאבים, נכנסו כל הזמן והתערבבו. תראה, אתה עושה כאן ממש... לא אני עושה. אבל הספר שלך, הספר שלך. כי אתה בא ואומר לערבי, תשמע חביבי, אתה לא ערבי, נדמה לך שאתה ערבי. נכון. אתה פיניקי, אתה אולי כנעני, אולי אתה... יהודי אפילו. אלה מסביבת חברון. בן גוריון אמר, אלה מסביבת חברון, כל הכפרים האלה שחלק מהם חמאסניקים היום, הסיכוי שהם צאצאים של בני יהודה יותר גדול מאשר שלי. אין לי שום ספק בזה. שאותם בני משפחות, סביב חברון, בעיקר סביב חברון, הסיכוי שהם צאצאים של אותם רחוקים יותר גדול מאשר של שלמה זנד. אני בטוח. רגע, שלא יחשבו שהם יהודים טהורים, חס ושלום. שלא יחשבו. כמו שאני לא יהודי טהור, גם הם לא יהודים טהורים. אני רוצה להעמיד אותך במבחן. אתה אומר תיאוריה. אם אני עכשיו בא והולך על מבחן מעבדתי, ואני בודק גנטית את העם התימני, תימנים, אנשים, יהודים ממוצא תימני, ברברים, אשכנזים, למיניהם, פלסטינים וכו'. איפה הסבירות שהגנים יהיו הכי קרובים אחד לשני? בין מי למי? בוא אני אגיד לך ככה. אתה יודע שלצערי הרב, יש מעבדות באוניברסיטת ישראל שמחפשות, איך אומרים, קרבה גנטית בין יהודים, לצערי הרב. יש לי תת פרק בספר שאני עושה ביקורת חריפה מאוד. במדינה שיהודי לא יכול להתחתן עם לא יהודי, אני נגד מחקר גנטי. עכשיו, לגבי, אתה יודע, במדינה שקוראת לעצמה דמוקרטיה, שיהודי לא יכול להתחתן עם לא יהודי, אני נגד מחקרים גנטיים. אבל, שאתה שואל אותי שאלה היפותטית, תיאורטית, מה אני חושב? שיעשו בדיקה גנטית בין תימני,
יהודי כן. ותימני לא יהודי, ויראו את הקרבה, שיחפשו קרבה גנטית בין יהודים, מה שנקרא אשכנזים, אני חושב שהם לא אשכנזים, הם מזרח אירופים. אתה יודע שהמילה אשכנזים היא טעות אחת גדולה. זה גרמנים, כן. אז אתה יודע, היהודים מהמזרח, פולנים, הוריי, רצו להיות אשכנזים, כמו שהמזרחים רוצים להיות ספרדים. טוב להיות ככה באמצע. קרוב לקולטורה. בדיוק. אני חושב שאני צאצא של אוסט-יודן, ככה קראו לה, האשכנזים קראו. אבל בגנאי. אתה יודע מה זה אוסט-יודן בגרמנית? זה יהודים מזרחים. היהודים הגרמנים קראו ליהודים המזרח אירופים מזרחיים, אחר כך באו לארץ, הפולנים קראו למזרחים מזרחים. ומה אתה אומר תהיה הבדיקה? הבדיקה, אני חושב, תראה, למרות שאתה יודע, הדבר האחרון שאני רוצה זה לחפש ביולוגיה. נכון. כל מי שבהיסטוריה התחיל עם ביולוגיה, גמר לא טוב. נכון. גמר לא טוב. נכון. אבל אתה שואל אותי סתם בתור משחק, כן, אני חושב שימצאו שיהודי מזרח אירופה קרובים לעמים שבהם היו טורקים בעיקר. אתה יודע, כוזרים זה סוג של שבטים טורקים. אני בטוח כמעט שהקרבה תהיה לסלאבים ולטורקים. אתה יודע, לסלאבים וטורקים. יחד עם זה, אלה שיקחו אותם מצפון אפריקה ויבדקו אותם מול הברברים, ימצאו קרבה גדולה לברברים. זאת לא אומרת שיהודים לא התחתנו בתוך עצמם, אבל עדיין המקורות של מה שאנחנו קוראים העם היהודי, הם מקורות מגוונים שקשורים לעמים שהם חיו בהם. אם היה אף טיפוס אחד של יהודים אותם הימים, היינו בודקים אותו גנטית, מול הפלסטינים, חכה רגע, האם הוא היה הכי קרוב לפלסטינים? לא בטוח, לא חושב. אתה יודע מה, יש מספר מסוים של יהודים, כן, שהגיעו מפה, בודקים אותו גנטית, מול הפלסטינים, חכה רגע, האם הוא היה הכי קרוב לפלסטינים? לא בטוח, לא חושב. אתה יודע מה, יש מספר מסוים של יהודים, כן, שהגיעו מפה, שהם היו קרובים מאוד לפלסטינים. אבל אני חושב שרוב היהודים, המקורות שלהם מגוונים מאוד. העצה שלי בשלב ההיסטורי הזה, לא להיכנס לביולוגיה, כי נצא לא טוב. אוקיי. עכשיו, תראה, אני רוצה שתסביר לי בעצם מה רצתה הציונות לעשות עם המיתוס הזה. זאת אומרת, יצרה מיתוס, אתה אומר, אוקיי, לא חשוב, אנחנו באמת לא יהודים טהורים, אבל הנה יש עובדה, הציונות יצרה לאום, או עם, או אומה, שאנחנו קוראים לה האומה היהודית. עכשיו, מה הייתה הכוונה שלה כאן? מה היה מאחורי הרעיון הזה? הרי באירופה עשו את זה, באירופה ב-1884, זה החגיגה הגדולה של ארצות הלאום. למה שהיהודים לא? והרצל לא יגיד, אני גם רוצה. דרך אגב, הרצל היה הכי פחות מאמין. בסדר. זה מעניין הסיפור. כן, אז הם רצו כמו הגרמנים. לצערי הרב, ואז יגידו גם אדמה ותורשה. לצערי הרב, הציונים לקחו את המודל הלאומי של גרמניה ולא צרפת או בריטניה. נכון, תורשה ואדמה. לצערי הרב. כי אחרת היא הייתה יותר פתוחה, הציונות. בסדר, אוקיי. היו שלבים שהם באו לפה ואמרו, הפלסטינים שייכים לעם שלנו, אתה יודע, כמו בן-גוריון בהתחלה. מה שאני רוצה להגיד דבר אחד. אבל למה הציונות אמרה שאין פלסטינים? זאת אומרת, זו ארץ ריקה. כי היא הייתה צריכה להצדיק את זה שהיא לוקחת את האדמה הזו מהפלסטינים. היא הייתה צריכה להגיד, זה שלנו. בדיוק, אז לא חשוב אם יש פלסטינים או אין פלסטינים, אנחנו באים בשם זכותנו ההיסטורית, להתיישב בחזרה. ולשכנע את העולם, שאנחנו יצאנו לפני 2000 שנה. עשינו יותר וחזרנו, אמרתי את זה כבר פעם. עכשיו תראה, הספר שלי אומר, לא היה ולא נברא. סך הכל זה קונסטרוקציה. אתה יודע, בנו מפעל מיתולוגי, עזר ליצור את החברה הישראלית, עזר ליצור את מדינת ישראל. יצר את הגבולות של הזהות. הגבולות הזהות האלה הם יותר מדי, אני לא יודע אם אפשר להגיד, מהותנים, מסוכנים. אתה צריך להבין, מדינה בתחילת המאה ה-21 לא נותנת ליהודי להתחתן עם לא יהודי. אתה מבין את זה? אבל תקשיב, אתה תסתכל עכשיו על תחילת המאה ה-19, וכדי נדבר במושגים היסטוריים. הרי המושגים באותם הימים היו מושגים שמדדו גולגולות. נכון. והעניין הביולוגי של דרווין היה בשיא... הציונות ספגה חלק מהתיאוריות. זאת אומרת, אי אפשר להאשים אותם אנשים בגזענות באותה תקופה. לא, אבל השימוש הכל כך, איך אומרים, לא אחראי במילה גזע במאה ה-19, אחראי לזה, למה שקרה במושג גזע במאה ה-20.
כן. השימוש הלא אחראי, אנשים לא גזענים, השתמשו חופשי במילה גזע, מדדו גולגולות, הסתכלו על הפנים, כל הדברים האלה תרמו לאסונות הכי נוראים במאה ה-20. ואתה גם טוען בספר, או אתה מצטט, ואתה אומר שרופין אפילו קיבל פרס שני באיזה תחרות, שהפרס הראשון זכה בו איש חלק מהציונים, הגזע הגרמני שלמייר. כן, בדיוק, יפה, טוב מאוד. אתה קראת יותר ממני את הספר שלי. טוב, אני אכתוב אותו מחדש. אחד הדברים שבציונות היה, הציונות נבנית מול הלאומיות הגרמנית. והלאומיות הגרמנית מתבססת לא על ההיבט הפוליטי, כי הרצל היה אוסטרו-הונגרי. אלא ההיבט של מוצא. כן. אצל הגרמנים זה לא העתיד, אלא המקום שאתה בא. הציונות נבנית על הבסיס פחות או יותר של הלאומיות הגרמנית והפולנית. טוב. לא כולה גזענית, אבל המוצא. כן. האחדות של המוצא חשובה לו. לכן אתה מוצא אנשים כמו ארתור רופין, ז'בוטינסקי, ואפילו אנשים נאורים כמו מרטין בובר, כן. שמדברים על קהילת דם. טוב. כאילו שהיהדות זה קהילת דם. כן. עכשיו, הדברים האלה, חלק מהם תמימים, חלק מהם לא מתכוונים. אגב, זה מושג מאוד קיים בספרות הערבית, בהיסטוריה המוסלמית, שקהילת הדם זה השבט, והשבט הגדול והיותר גדול. כן, אתה יודע, ברגע שזה שבט, כן. אז יש בזה היגיון. ברגע שזה מתפשט, ודרך אגב אני רוצה להגיד לך שבאסלאם, בסוף שוברים את השבטים. זאת אומרת, האסלאם יוצא, טוב, עובר את זה. זו הייתה המטרה שלו, שלא הצליח בה בסופו של דבר. אבל הוא יוצא מהתפיסה הזו של קהילת דם. יותר חשוב הקהילה הרוחנית, נכון או לא? עכשיו אחרי שכתבת את הספר, והסתייגת מהביולוגיה, ואתה חרד מהביולוגיה הזאת, אז מי הוא יהודי לדעתך? זאת אומרת, בוא עכשיו נגיד, אוקיי, כתבת ספר, תגיד לי בבקשה, פרופסור זן, מי הוא יהודי? כל מי שרוצה, בתנאי אחד. כן. שמי שמגדיר את עצמו יהודי לא יחשוב שהוא בעל הבית על המקום פה. וזה חשוב לי. אם יושב... למה צרפתי הוא לא בעל הבית בצרפת? כן, אז ישראל הוא יגיד... אפילו רוצה לגרש את המרוקאים. אבל שיהודי יושב בניו יורק, יש יהודים בניו יורק, יפה, שיהודי יושב בניו יורק, בוחר את המועמדים שלו לבחירות של עיריית ניו יורק וממשלת ארצות הברית, בוחר מחר במקיין או אובמה, אין לי בעיה, שישאר יהודי. אתה ברחת לאמריקה, זה הדוגמה לא טובה. תחזור לצרפת. בבקשה, אני אחזור לצרפת. אתה יודע, צרפת אני מכיר טוב, תאמין לי. אבל אני רוצה להביא דבר אחד. שאלת אותי מי הוא יהודי? כל מי שרוצה הוא יהודי. וברגע שאסור להילחם נגד זהויות של בני אדם. זה חשוב מאוד. אם אני אומר, אני כזה, אתה חייב לקבל אותי. אבל כשהיהודי בניו יורק אומר לי, אני רוצה לחיות בברוקלין, לא רוצה לחיות בישראל, הרי הוא יכול להגר לישראל, הוא לא רוצה. שלא יציג לי שהוא בעל הבית על המקום פה. כי מדינת ישראל אומרת מה? אומרת שהמדינה הזו לא שייכת לאזרחים שלה, הישראלים, יהודים, ערבים או אחרים, היא אומרת אני שייכת לעם היהודי, זאת אומרת שהיא שייכת ליהודי שחי בניו יורק. שאלת אותי ואני חוזר לצרפת, כל מי שחי בצרפת והוא אזרח צרפתי, המדינה צרפת היא שלו, ולא משנה אם מוצא מרוקאי, ברברי, יהודי רוסי, אם הוא מקבל אזרחות הוא נחשב בעיני השלטון כצרפתי. עכשיו אתה אומר לי, הצרפתים הם בעל הבתים של צרפת. בסדר, אוקיי. אבל כאן לא. כאן המדינה אומרת שהבלבטים של המדינה, של האדמה שמחזיקה, זה לא האזרחים שלה, זה היהודים. מה תאמר ליהודי שהוא לא משחק אותה בעל הבית? הוא לא בעל הבית, אבל אומר לך, תשמע, יש פה ערבי ישראלי שהוא ממוצא פלסטיני, והוא קיבל את האזרחות הישראלית. עכשיו, או שהוא יגיד, אני לא רוצה להיות ישראלי, ואז יקבל מהאום איזה תעודת זהות אחרת, אבל ישרת ויתן את החובות במדינה. מה תגיד לו? אני אגיד דבר אחד. מדינה דמוקרטית צריכה להיות מדינת אזרחיה. כן. לא יכול להיות אחרת. צרפת לא שייכת לצרפתי בקנדה, היא שייכת לצרפתים שחיים בצרפת. כן. לגבי המדינה פה, אני אומר שהיא צריך להיות שייכת לכל הישראלים. מדינה, השלטון שמסתכל על האזרחים שלו, לא רואה יהודים או ערבים, הוא צריך לראות ישראלים. מה זאת אומרת? אני רוצה להגיד לך ככה. שתבינו למה אני מדבר. לא יכול להיות מדינה שאומרת שהיא דמוקרטית ויהודית בעת אוקיי, זה ויכוח שאנחנו לא רוצים להיכנס אליו. רגע, אני רק אומר דבר אחד.
תראה, אני יכול לקבל... אני רוצה שתגיד לי מה זה ישראלי, כי זה בסופו של דבר, זה הנקודה הפואנטה שלך. יהודי זה מי שרוצה להיות יהודי, אין לי בעיה איתו. בסדר. אם אתה שואל אותי מה זה באמת יהודי, זה מי שמקיים מצוות יהודיות. ואני מכבד אותו, והוא יכול לחיות בוונקובר, והוא יכול להיות במוסקבה, ואתה יודע שרוב היהודים לא רוצים לחיות כאן. אז אתה מחזיר את הדת לאמונה. בוודאי, רוב היהודים יכולים לבוא. ואת הלאום אתה רוצה שיהיה ישראלי. תראה, בוא נגיד לך ככה, כבר מאוחר לבנות ממש לאום אחד, שאלת אותי מה זה ישראלי, ותראה מה זה מדהים, זה מדהים, אני בטוח שהצופים לא חשבו על זה. הציונות לא מוכנה להכיר בילד שהיא ילדה פה. הציונות לא מוכנה. של איזה ילד? הישות הישראלית. שאלת אותי מה זה? נכון. אנחנו כבר... פגישה שנייה, מדברים בשפה מסוימת, לצערי הרב אני מתנצל לפני הצופים שאני לא מדבר ערבית, אנחנו מדברים עברית. שאלת אותי מה זה ישראלי? תשמע, נכון שנולדתי באוסטריה ונכון שגדלתי במחנה פליטים, אבל הביאו אותי לפה, אתה יודע, אירופה הקיעה אותי על הפלסטינים פה. באתי לפה, אפילו עם איך אומרים, אם העסק הזה לא היה לגיטימי, נוצר כאן משהו, נוצרה ישות ישראלית. אתה יודע, אין קולנוע יהודי, יש קולנוע ישראלי. אין שירה יהודית, יש שירה ישראלית. ואתה שואל אותי מה זה ישראלי? רוז'ה, אתה שואל אותי מה זה ישראלי? הרי אני נסעתי 10 שנים הייתי בצרפת. התגעגעתי למקום פה. הגעגוע לא היה יהודי, לא היה ציוני, כי אף פעם לא הייתי ציוני, הגעגוע היה ישראלי. אז אני יודע שהרבה פלסטינים... אתה מתגעגע למשהו שלא הצלחת להגדיר להיות. אני אגיד לך, אני מדבר ישראלי, דרך אגב זה לא עברית תנכית, אני מדבר ישראלי. המילים הראשונות שלחשתי לאהובתי היו בעברית, ואתה שואל אותי, מה זה ישראלי? אז איך ערבי פלסטיני שחי איתנו, איך הוא יגיד עכשיו, אוקיי, אני שפתי ערבית, איך אני אהיה ישראלי? יפה. אתה יודע שיש מדינות ששייכות לכל האזרחים שלהם ומדברים שפות שונות. נכון, קנדה. שוויץ, קנדה. אז אני חושב ככה, שהמדינה הזו צריכה להיות של כל האזרחים הישראלים, לא הבדל מוצא, מין, דת, כמו שכתוב במגילת העצמאות. היא לא יכולה להיות מדינה יהודית, היא לגיטימי שתהיה מדינה ישראלית, עם אוטונומיה לתרבות הערבית. אוטונומיה מלאה לתרבות הערבית בגליל, בחיפה. עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר, הקשרים בין יהודים ולא יהודים, או יהודים ישראלים וערבים ישראלים, היחסים, אתה יודע מה זה דלתות בבר? רגע, אתה יודע, בבר אין מנעול, הדלתות נפתחות ונסגרות. היחסים בין יהודים ישראלים וערבים ישראלים צריכים להיות כמו בבר, אתה יודע, מי שרוצה נכנס לפה, יוצא לפה. אתה יודע, תן לסבתא שלנו להסתכל, להגיד, מגיע ליהודים מדינה אפילו 100 שנה, ואחר כך נדבר על משהו חדש. אלוהים מדהים, רוז'ה, אבל היהודים לא רוצים לבוא לפה. אני מאוד מודה לך. תודה רבה לך. באמת תודה, היה נעים מאוד לדבר איתך. תודה לכם. ולהונה אעזאי المشاهدين لنا لقاء في حلقة أخرى. ביי.